אתם נמצאים בבית הספר הדמוקרטי בחדרה, שזה בעצם בית הספר הדמוקרטי הראשון בארץ ואולי בעולם. בית ספר שלנו בנוי בצורה טיפה שונה מבתי ספר אחרים. הרעיון שלנו זה לייצר איזשהו מקום שהוא בטוח, שהוא ביתי, שהוא מחבק. בית ספר דמוקרטי יש חופש הבחירה לכל ילד, כל מי שרוצה, לא רק למבוגרים. אתה יכול לבחור מה אתה רוצה, איזה שיעורים אתה רוצה. אנחנו יכולים לשחק וללמוד. מגיל 4 עד גיל 18 אנשים כאילו פה. איך אתם מסתדרים ביחד? בעיניי, איך שאני רואה את זה, מסתדרים מצוין. כן, יש הרמוניה מושלמת. ראיתי ילדים חופשיים, שמחים, אוהבים לבוא לבית ספר. זה יותר כיף שכאילו שאני צריכה להיות אחראית על עצמי ושלא יש אנשים שעוברים לי מה לעשות. כשאתה רואה אנשים חופשיים אז הם יותר יפים, הם יותר נעימים. יש משהו טוב באקלים הזה של בית הספר. הרעיון הוא שבכל רגע נתון, בית ספר הוא בית ספר של חינוך אישי. בית ספר מתמקד בך כתלמיד, מתמקד ברצונות שלך ובצרכים שלך ובתשוקות שלך, מעודד אותם וגורם לך להצליח בהם. כל אחד הולך לרמה שנוחה לו ומה שטוב לו, וככה בעצם לומדים הכי טוב, כי אתה מתכוונן לרמה שלך ולמה שהכי טוב לך ללמוד. אני מלווה בחירה של ילד, להיות באיזשהו מקום, אני רוצה לעזור לו לממש מטרה. בכל שעה שבבית ספר יש לפחות 11 שיעורים בכל בית ספר שפועלים כל הזמן. לא שאתה חייב ללכת נגיד לאנגלית ועברית ומתמטיקה, כאילו זה חייב, אתה פשוט הולך נגיד את אוהב ריקוד, אז אתה הולך רק לריקוד. אני רואה שהם יודעים מה הם רוצים, הם יודעים מה נכון להם, הם יודעים לבקש עזרה כשהם צריכים, הם יודעים להסתדר לבד כשהם צריכים. כל גיל צריך לקחת את ההחלטות שמתאימות לגיל שלו. ואני חושב שהתפקיד המבוגרים זה לעזור לילדים בלהבין את התמונה. בתחילת שנה אז מביאים מערכת גדולה של מלא שיעורים, כאילו, ואז אתה נגיד בוחר כל מיני שיעורים, נגיד זה מתנגש לך, אז יש שבועיים ראשונים שאתה פשוט הולך ומנסה, ואז אתה רואה מה אתה אוהב ואתה בוחר בזה. הבית ספר מאוד עוזר לבחור מה אתה רוצה לעשות, אבל בשבילי אישית הוא פשוט מאוד עזר להתקדם במה שאני רוצה לעשות. ואין מבחנים. נגיד, אבל יש שיעור שקוראים לו טרום אלגברה, שכן יש מבחנים, אבל זה לא באמת משנה. התפקיד של המורה שבא ומלמד ידע, תקופתה נגמרה. בעולם הידע הרחב זה אין מומחה אחד שהוא מומחה על כל ידע הרחב, אלא תפקיד המורה זה בעצם לרשת ולחבר בין מקורות מידע שונים לבין הילד. אני יכולה לספר על השיעור ספרדית שלכאורה על הנייר אני מלמדת אותו השנה, אני לא יודעת מילה ספרדית, אנחנו עובדים עם איזושהי אפליקציה, ויש ילדים שרצים הרבה יותר ממני, והם לוקחים את המושכות בשיעור ומעבירים את השיעורים בעצמם, ואני לומדת תוך כדי, והאפליקציה בכלל בנויה באנגלית, אז הילדים גם לומדים אנגלית תוך כדי. זה אומר שאני הולך לכל הבגרויות שלפי משרד החינוך, אני עושה את כל מה שהם מבקשים ממני לעשות, כמו תמיד בבית ספר רגיל, רק שפה אני בוחר לעשות את זה ולא מכריחים אותי. המעבר הזה ממקום שכל הזמן אומר לי מה לעשות ואיזושהי התנגדות שלי למערכת, למקום שאומר לי, רגע, מה את רוצה לעשות? מי את? מה הרצונות שלך? מה הבחירות שלך? כל תלמיד יש חונך שבעצם עובר את אותה תהליך כאילו פה בבית ספר של לימודים, של תהליך חברתי, תהליך של כל דבר. הוא כמו המנטור כזה שלך בבית ספר. מצד אחד, לא לגמרי המורה שלי, והוא גם לא ההורים שלי בבית, והוא כן אדם מבוגר שאני סומכת עליו כמעט כמו על ההורים שלי, ולפעמים אפילו יותר. בעיניי, כאילו, המשולש הזה, חונך ילד הורה, הוא מרכזי. ההורים הם חשובים, אבל באמת לכל משפחה יש את הסגנון שלה להיות מעורבת. התפקיד של ההורים זה להאמין. אני באמת חושבת שזה נורא קשה אם ההורים לא מאמינים. להאמין שגם זה שהוא הפיל עכשיו את החבר שלו בטעות ונורא קשה לו והוא בוכה,
יש לזה חשיבות לא פחות גדולה מלהיכנס לשיעור עברית או להיכנס לשיעור חשבון, זה חשוב אותו דבר. לפעמים אני נפצע או נפגע ממשהו או מציקים לי, אז לפעמים אני צריך את העזרה שלו, ולפעמים אני צריך שהוא יארח לי לחברה כשאני עצוב. מאוד חשוב לשתף את ההורים במה שקורה, מאוד חשוב לשמוע מההורים, איך נכון בעיניהם ללוות את הילד. אבל יחד עם זה מאוד חשוב לשמור על העצמאות שלהם. אני חושבת שהמקום של מבוגר שנמצא, שרואה, שמכיר אישית כל אחד מהילדים ויודע לשאול את השאלות הנכונות, נותן את הליווי הנכון והבריא לכל אחד מהילדים. כל הצעה שאנשים רוצים להציע לבית ספר, כל שינוי, כל חוק שהם רוצים לחוקק, הם באים לפרלמנט, מוצאים את הנושא, ומחליטים ביחד, מדברים בעד, נגד. אתה יכול ללכת ולהשפיע בעצם על המהות של הבית ספר, יותר משמורה אפילו יכול להשפיע. הכוח הזה שאני באמת יכולה לבוא לפרלמנט ולהגיד את מה שאני חושבת, בלי ליפות את זה, בלי לפחד שאני לא מתבטא, להגיד, לדבר, לשתף, לבטא. הילדים פה הם אחראים על החוקים שלהם. הילדים פה הם אלה שאחראים על המשמעת, הם אלה שבעצם השופטים שלנו במשפטים, והילדים פה הם אלה שמנהלים חלק גדול מבית ספר. בתרבות דמוקרטית, כשאתה גומרת בית ספר, השאלה הראשונה שעולה לך, מה אני צריך לעשות? ושאף אחד לא אומר לך מה לעשות. אנחנו אומרים שהשאלה הזאת היא מה לעשות, צריכה להופיע כבר בשלבים המאוד מאוד מוקדמים של החיים, ולא ברגע שאתה עוזב את בית ספר. מי שיצליח בעתיד שלנו זה יהיה אנשים שהם יצירתיים, שיודעים לקחת את הסקרנות שלהם ואת היצירתיות שלהם לכדי פעולה בעולם. וזה בדיוק מה שאנחנו עושים.